שלום חברים, אז מה ההיגיון של בן אדם שדופקים אותו במקום עבודה, לא משלמים לו את השכר שהוא רוצה, הוא חושב שלא מתייחסים אליו בכבוד, ובכל זאת הוא משקיע ומשקיע ומשקיע במקום עבודה. ולא בגלל שהוא חושב שמישהו יתגמל אותו על זה. הוא יודע שלא היה כלום ולא יהיה כלום, ואף אחד לא הולך לתגמל אותו על זה, ובכל זאת הוא חושב שדופקים אותו, ובכל זאת הוא משקיע בעבודה. למה קורה כזה דבר? אז יש הרבה מאוד סיבות, אבל יש עוד סיבה. סיבה אחת לדוגמה יכולה להיות בגלל שלבן אדם הזה אין חיים. אין לו חיים של עצמו. אין לו מה לעשות חוץ מלעבוד. זאת אומרת, לאחרים ולעצמו, הוא מספר שהוא עובד בשביל הכסף. הוא עובד בשביל הפרנסה. אבל האמת היא שהוא עובד כי אין לו תעסוקה. אין לו משהו אחר לעשות יותר טוב. ולכן, למרות שדופקים אותו, הוא עובד ועובד ועובד כי אין לו משהו אחר יותר טוב לעשות. ולכן, אם לדוגמה דופקים אותך, דופקים אותך בעבודה ואת לא מבינה למה את משקיעה יותר מדי, תשאלי את עצמך את השאלה הבאה, מי הייתי בלי העבודה? מה אני יכולתי לעשות בלי עבודה? יש לך תעסוקה בלי עבודה? יש לך מה לעשות בלי עבודה? אם אין לך מה לעשות בלי עבודה, אם אין לך מה לעשות בלי עבודה, שיעשה לך טוב, אז ברור שגם כשידבקו אותך בעבודה, תמשיכי לעבוד קשה, כי פשוט אין לך חיים חוץ מהעבודה. אז העבודה עושה את החסד שהיא נותנת לך תעסוקה, שעד שתמותי לפחות תלך את התעסוקה. אז זה סיבה ראשונה ומה שאמרנו. סיבה נוספת שיכולה להיות לכך שבן אדם משקיע אקסטרה בעבודה, למרות שדופקים אותו, היא בגלל שבתת מודע שלו הוא חושב לעצמו שאם הוא יפסיק להשקיע בעבודה, והוא יתחיל להתייחס לעבודה כאילו זה רק עבודה, והוא עושה את זה רק בשביל הכסף, אז הוא עוד יותר יסבול בעבודה. למה? בן אדם יש לו משימה לעשות בעבודה. הוא יכול או לעשות את זה רק בשביל הכסף, ואז הוא מרגיש שהוא עובד בשביל הכסף, או שהוא באמת מזדהה עם המשימה, ואז הוא כאילו נהנה מהעבודה, כאילו באמת אכפת לו במה שהוא עושה. עכשיו, אם בן אדם דופקים אותו בעבודה, והוא יגיד לעצמו, עד כאן, דופקים אותי בעבודה, מעכשיו העבודה הזאת היא רק עבודה, אני לא מעניין אותי יותר. אני עובד פה רק בשביל הכסף, לא שמשלמים לי, אני לא עובד. לא משלמים שעות נוספות, אני לא עובד. זאת אומרת בעצם שהוא יתחיל להתייחס לעבודה כאל מקום עבודה. אבל ברגע שהוא מתייחס לעבודה כאל מקום עבודה, והוא כבר לא מזדהה עם המקום עבודה ולא באמת אכפת לו בעבודה, המחיר שהוא ישלם זה שמצד אחד הטוב שהוא יקבל זה שמצד אחד הוא לא יגיד יותר דופקים אותי, אבל מצד שני הוא פחות יענה בעבודה, כי מעכשיו כל בוקר שהוא מגיע לעבוד, אולי הוא יעבוד פחות שעות בשעון, אבל הוא יעבוד יותר שעות, כי הוא יותר שעות מרגיש שהוא עושה דברים בשביל כסף ולא בשביל הכיף שלו. בקיצור, תחשבו על זה. בדן נוסף אפשר להיכנס לאתר, לכתוב הזדהות עם מקום העבודה, למה אנשים עובדים קשה, איך לא לעבוד קשה, איך לאהוב את מה שאתה עושה, איך לעבוד במה שאתה אוהב, קריירה, פיתוח קריירה, לפתח קריירה, כל מה שעולה בדעתכם ולקבל מידע נוסף, שיהיה בהצלחה.